ערב טוב. אזכרה ראשונה לסבא חיים אחרי שנתיים. בחודש יולי 1945 עגנה בנמל חיפה אוניית המעפילים מטרואה. על סיפונה ילד חיים בן ה-10 שהגיע לארץ עם הוריו ושלושת אחיו. קרוב ל5 שנים הסתתרו בעורבה בכפר קטן בצרפת, סובלים מרעב, ממחלות ומפחד יומיומי מאימת הנאצים. המשפחה הקטנה הצליחה להתנער מאפר ולקחת חלק בקוממיות העם והמדינה. הערב הזה, ערב הזיכרון הראשון לחיים זיכרונו לברכה, היה אמור להתקיים בדיוק היום לפני שנה. ימים ספורים לאחר שמחת תורה שהפך מיום טוב לאבל. לא יכולנו לדמיין שכעבור שנה נהיה עדיין בעיצומה של מלחמה. לאורך כל השנה האחרונה רבים מבני ובנות המשפחה משרתים בסדיר, במילואים ובקבע, גם ברגעים אלו ממש. כולם מתוך תחושת שליחות ואהבת הארץ. אלו הם הענפים שצמחו מן העץ אותו נטעו הורינו האהובים חיים וזהבה זכרם לברכה. את ביתם, בית של תורה, עבודה וגמילות חסדים, הם בנו ב10 אצבעות וזכו להנחיל את הערכים הללו לדורות הבאים. הידיעה כי מכוח האמונה בהשם וברוח האדם אפשר לקום מעפר, יש בכוחה להעניק תקווה גם בימינו אלו. אנו מתפללים מכאן לשלום חיילי צבא ההגנה לישראל, אנשי כוחות הביטחון, שוטרים, לרפואת הפצועים ולהחזרת כל החטופים במהרה. מי ייתן ונזכה במהרה להתגשמות נבואתו של ישעיהו הנביא, ברגע קטון עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך, בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך אדוני. חיים וזהבה זכו להיות ממקימי בית הכנסת ומעמודי התווך שלו. אוהל שי השוכן בחצר הבית היה חלק בלתי נפרד מחייהם ומחיי הילדים והנכדים, וזכות גדולה בשבילנו להיפרד מחיים דווקא במקום הכל כך יקר הזה. אנחנו רוצים להודות מכל הלב לכל מי שעשה למען הערב הזה, לפרד סמואלס, לציפורה פולצ'ק, למרים רוזנבאום, תודה לבני שוורץ על הליווי המוזיקלי ולכל חברי קהילת אוהל שי היקרים שזוכרים ומזכירים את חיים. תודה. זוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מקצווי אותה שכונה דרומית בית אבי חוזר אל חלומי, עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת, בית אבי חוזר אל חלומי. עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת, בית אבי חוזר אל חלומי. שם עומד הוא בין הדוכנים וענן ענוג של תבלינים, בין שקים על המדרכת שמהם הביא פת לחם, שם עומד הוא בין הדוכנים. בין שקים על המדרכת שמהם הביא פת לחם, שם עומד הוא בין הדוכנים. בית אבי יושב אל השולחן,
ועם מקל לעלות לארץ ישראל. אז חיים כשלנו, על היותך דוגמה ומופת בדרכך הענווה, על פעולותיך כאן בבית הספר, ועל התנדבות משמעותית שתישאר כחותם בליבו של כל תלמיד ותלמידה כאן בבית הספר. מחיאות כפיים לחיים. בית אבי יושב אל השולחן בין ימים של חול ויום של חג, בתפילות של בין הערביים, על הלחם על היין, בית אבי יושב אל השולחן. בתפילות של בין הערביים, על הלחם על היין, בית אבי יושב אל השולחן. כן, הנה בית אבי יושב אל השולחן, הנה הוא בית אבי עומד עדיין שם. ואבי עומד עדיין שם, אך ללא בניו ובלי יורשיו. ואני זוכר עדיין ריח תבלינים וקיץ, בית אבי עומד עדיין שם. ואני זוכר עדיין ריח תבלינים וקיץ, בית אבי עומד עדיין שם. להזמין את הרב הקרני בבקשה.
זכינו אנחנו, לומדי הדף היומי כאן בבית הכנסת אוהל שי, שרבי חיים, זיכרונו לברכה, השתתף איתנו במשך שנים בלימוד יומיומי של הדף היומי. ולי אישית זה היה עניין מיוחד, כי נוף ילדותי קשור בנוף ילדותו של חיים, של רבי חיים זיכרונו לברכה, כי שנינו גדלנו בקריית שמואל, והיה לנו חוויות משותפות. היה לי חוויה מיוחדת שיהודי כמו רב חיים, שכשהגעתי לרחובות שראיתי אותו הרגשתי קצת בבית, כי היה לנו באמת עבר משותף, אמנם בתקופות שונות, אבל ההורים שלנו היו בידידות של נפש ממש. האבא של רב חיים, רבי אשר קלחיים, זיכרונו לברכה, עם אבי מורי, זיכרונו לברכה, היו בידידות נפש של ממש. כשהכרתי את רב חיים, ראיתי ממש את הבבואה של אבא שלו. כשאנחנו אומרים בתפילה, את התפילה הנהוגה בשבת בבוקר, אנחנו נוהגים לומר, בכל מי שעוסקים בצורכי ציבור באמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם, ויסיר להם מקום נחלה, וירפא לכל גופם, ויסלח לכל עוונם, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. תפילה כל כך יפה שאנחנו נוהגים לומר כל שבת בשבת. אז הדמות של רב חיים ממש מצטיירת לנו מתוך המילים הקדושות האלה של התפילה. אנשים שעוסקים בצורכי ציבור באמונה, ממש באמונה, בכל כך הרבה תחומים בתוך בית הכנסת, אם זה עם המבוגרים ועם הילדים, אם זה בדברים הטכניים ואם זה בדברים הרוחניים של בית הכנסת, אם זה בתפילות ואם זה בשיפוצים ובכל מיני החלטות שנוגעות ממש לבניין בית הכנסת גם הפיזי, במשך כל כך הרבה שנים, וכל העוסקים בצורכי ציבור באמונה, ממש דמותו של רבי חיים זיכרונו לברכה. יש אנשים שהפכו את עצמם מאנשים פרטיים לאנשים ציבוריים. הבית שלהם הוא לא בית פרטי, הוא בית של כלל ישראל. זה היה מסוג הבתים של רב חיים ורעייתו, זיכרונם לברכה, הבית שהם בנו, בית של עם ישראל, בית של בית הכנסת, אבל מתוך זה בית באמת של עם ישראל כולו. וההרגשה שלי בתפילה המיוחדת הזאת, לעוד הרגשה, חוץ מהמבט הפשטני על המילים עוסקים בצורכי ציבור באמונה, במובן של אמון, של יושר, יש גם תחושה של אמונה שהציבור נותן אמון בהם, הציבור סומך על ההחלטות שלהם. רב חיים היה כושר מנהיגותי מטבעו, אפשר להגיד מלידה, כושר של הנהגה. הוא לא היה צריך להיבחר להיות יושב ראש בית הכנסת. אם הוא נבחר או לא נבחר זה לא היה משנה. גם בזמן שהוא היה באופן רשמי נשא בתפקיד, וגם בזמן שהוא לא היה באופן רשמי, שהוא נשא באיזשהו תפקיד רשמי. היו שנים כאלה ושנים כאלה, אבל הדמות שלו הנהיגה את בית הכנסת. זה הדמות כזאת של מנהיג מבטן ומלידה, דמות שהציבור סומך עליה. כל העוסקים בצורכי ציבור באמונה, שהציבור סומך, נאמן, הוא נאמן לציבור כולו. באמת דמות שבית הכנסת התברך בו, ממש אנשי בית הכנסת כולם התברכו באישיות המיוחדת שלו, החביבות, החברתיות, האפשרות לגשת לכל אדם ולדבר עם כל אחד. אבל לי בכל אופן היה משהו מיוחד איתו, כן, כיוון ראיתי תמיד בו את הדמות של אבא שלו, זיכרונו לברכה, רבי אשר קלחיים, שגם בקריית שמואל שבו גדלנו, הוא היה אותו הדבר. הוא היה מארגן את השיעורים בשבת אחר הצהריים, הוא היה מארגן את הספרייה של בית הכנסת. והרגשתי שפשוט רב חיים לקח את התכונות האלה בירושה, את הדברים הטובים האלה, לקח בירושה, ואני בטוח שאת הדברים האלו הנחיל גם לשבט המופלא שהוא הקים, השבט שהוא הקים יחד עם רעייתו פה בארץ, אחרי כל הסיפור הארוך שלא פעם ולא פעמיים שמעתי ממנו, וגם קראנו כולנו את החוברת שהוא כתב. דבר מופלא, נס של הצלה למען עם ישראל כולו. את הדבר הזה הוא זכה להנחיל לדורות הבאים, גם לתלמידים שלו פה בבית הכנסת, לילדים שגדלו איתו לבר מצווה, הכנות לבר מצווה, וגם למשפחה הטבעית, למשפחה, לשבט שהוא זכה להקים פה בארץ ישראל. אנחנו מתפללים לפני הקדוש ברוך הוא, יהיה זכרו ברוך, והמשפחה תמשיך לשגשג ולפרוח בדרכו, ללכת בדרכו, לקחת את המורשת הגדולה שהוא השאיר, וגם אנחנו כולנו פה בית הכנסת נלך באמת לאורו.
ותמיד זכרו יהיה ברוך בית הכנסת, תמיד נזכור לטובה, והקדוש ברוך הוא יזכור את כל מעשיו הטובים שלו ושל רעייתו והבית הגדול שהם הקימו, ותהיה מנוחתם עדן, ונתבשר כולנו רק בשורות טובות לכל עם ישראל, כמו שרב חיים כל כך אהב את עם ישראל, כל כך התפלל בעד העם, כל כך ציפה לישועת עם ישראל. בעזרת השם בקרוב נזכה לישועה שלמה ולגאולה קרובה בקרוב. אמן. מתכבד להזמין את הרב שלומי אלדר, רב אוהל שי ללימוד משנה. ערב טוב. אז אנחנו באמת בדחייה של שנה, כמו הרבה דברים שנדחו לנו בשנה הזאת. מקיימים את האירוע החשוב הזה כאן. אני התבקשתי ללמד משניות, אני רק משפט אחד. לא זכיתי להכיר את רב חיים. שמעתי עליו לא מעט, אני בטוח שלא מספיק. אנחנו נוהגים ללמוד משניות, משנה, אותיות נשמה, לעילוי נשמת הנפטר. עילוי הנשמה הוא בזה שאנחנו לומדים ובזכותו, אז זה מוסיף לו זכויות בשמיים. אני חושב שבית הכנסת הזה, כל בלטה פה בבית הכנסת היא זכות שיש לו בשמיים. מהמעט ששמעתי, ואני בטוח שיש עוד הרבה, גם על התפילות שלו, גם על החלק שלו, החלק המאוד מאוד מרכזי בבניית בית הכנסת הזה, בטיפוח בית הכנסת הזה, במה שהוא הגיע. מה שאנחנו עושים היום זה אנחנו יושבים על כתפיהם של כל מה שהוא עשה. זו זכות גדולה בשבילנו, ואנחנו נלמד משניות אותיות חיים. משנה בברכות פרק ב' משנה ח'. חתן, משנה שמתחילה באות ח', אם רצה לקרות קריאת שמע לילה ראשון, קורא. יש לנו הלכה לפני כן שחתן פטור מקריאת שמע בלילה הראשון, קריאת שמע של ערבית, כי הוא טרוד ולכן לא יכול לכוון בקריאת שמע ולכן הוא פטור. אבל המשנה אומרת שאם הוא רוצה לקרוא קריאת שמע, הוא אומר, נכון, למרות שאני פטור, אני רוצה לקרוא קריאת שמע, קורא. רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא כל הרוצה ליטול את השם ייטול. לא כל אדם יכול לבוא ולהגיד, אני יכול לכוון למרות שפטרו אותי, למרות שאומרים שאני טרוד, אני במדרגה גבוהה ויכול לכוון. יש בזה איזו יוהרה כזאת, ולא ראוי שכל אחד יעשה כך, אבל אין הלכה כרבן שמעון בן גמליאל. משנה באות י', מסכת יומא פרק ח' משנה א'. יום הכיפורים אסור באכילה ובשתייה וברחיצה ובשיחה ובנעילת הסנדל ותשמיש המיטה. אז זה, אנחנו יודעים שיש לנו פה שני איסורים שהם מן התורה, שזה אכילה ושתייה. שאר האיסורים רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה. יש דיון איזה גדר יש להם, האם הם דרבנן או שהם מדאורייתא וחכמים, הם אלה שהגדירו אותם. לא ניכנס לכל זה כאן, אבל הם בדרגת חומרה פחותה מאכילה ושתייה, ולכן המשנה ממשיכה ואומרת, למשל, המלך והכלה ירחצו את פניהם והחיה תנעול את הסנדל. חיה זה יולדת, אז זאת אומרת שיש יוצא דופן. אכילה ושתייה אנחנו יודעים שחוץ מפיקוח נפש לא הותרה אכילה ושתייה לשום דבר, אבל בענייני העינויים האחרים, למשל רחיצה ונעילת הסנדל, אז יש לנו קולות. מלך וכלה, שמלך ביופיו תחזינה עיניך, יכול לרחוץ את פניו, וכלה שלא תתגנה על בעלה, והחיה, זאת אומרת יולדת, שקשה לה אולי ללכת אחרי הלידה, אז היא יכולה לנעול את הסנדל. זה דברי רבי אליעזר והחכמים אוסרים. משנה מסכת נדרים באות י' פרק ב' משנה ג'. יש נדר בתוך נדר ואין שבועה בתוך שבועה. נדר אנחנו יודעים שזה אדם יכול לנדור, למשל דוגמה שהמשנה תביא פה עכשיו זה שהוא נודר שהוא יהיה נזיר אם יקרה משהו, ושבועה זה שהוא נשבע שהוא לא יעשה משהו או שהוא יעשה משהו. אז הדוגמה היא כזאת. אמר, כיצד? אמר, הריני נזיר אם אוכל, הריני נזיר אם אוכל. ואכל, חייב על כל אחת ואחת. זאת אומרת, הוא נדר, נניח על כיכר לחם מסוימת, שאם הוא יאכל אותה, הוא יהיה נזיר, והוא אמר את זה פעמיים. אז למרות שהוא אמר פעמיים על אותו דבר עצמו, ברגע שהוא אכל את אותה פת, הוא חייב להיות נזיר פעמיים. שני הנדרים האלה שהוא נדר, שניהם חלים, למרות שהם כביכול נאמרו על אותו הדבר. אבל מצד שני, שבועה שלא אוכל ואכל, אינו חייב אלא אחת. ברגע שהוא אמר שבועה שהוא לא יאכל את אותה פת, אז שהוא אמר את השבועה השנייה כבר לא חלה, כי הפת הזאת כבר אסורה עליו,
בשבועה הראשונה, והוא לא יכול להישבע על משהו שכבר אסור עליו ממילא. לגבי הנדר, הפת הזאת יכולה לשמש בסיס לנדרים אחרים, כל נדר עומד בפני עצמו, ולכן יש נדר בתוך נדר כמו שהמשנה אמרה, ואין שבועה בתוך שבועה. משנה האחרונה באות מ', סנהדרין פרק א' משנה ב'. המשניות בסנהדרין, המשנה הראשונה, הפרק הראשון, עוסק בכמה דיינים צריך בכל בית דין לכל עניין. אז יש לנו דיני ממונות למשל, או דינים מסוימים שהם ב3 דיינים, יש לנו דיני נפשות שהם ב23 דיינים, ויש דינים מסוימים שבדרך כלל נוגעים לכלל, למלך או לנביא שקר או עיר הנידחת וכדומה, שהם ב71 דיינים, זה סנהדרין הגדולה. אז כאן המשנה מפרטת על כל מיני דינים מסוימים, כמה דיינים צריך בשבילהם. המשנה אומרת, המשנה שמתחילה באות מ', מכות ב3. משום רבי ישמעאל אמרו ב23. כשאנחנו דנים אדם למלכות, אנחנו יודעים שעל לאווים בתורה, רוב הלאווים בתורה, אדם עובר עליו, הוא חייב ב39 מלכות. אז כשדנים אדם למלכות, המשנה אומרת, תנא קמא אומר שצריך 3 דיינים בשביל זה, רבי ישמעאל אומר שצריך 23 דיינים, כי הוא סובר שמלכות יש בזה משהו מדיני נפשות, יש בזה כבר, זה לא רק עונש ממוני או עונש כזה, אלא יש בו כבר צד של נפשות, ולכן צריך 23, ההלכה היא שב3. עיבור החודש ב3, כן, שבאים לעבר את החודש, כן, לפי ראיית הירח, אנחנו יודעים שהיו קובעים את ראש חודש, אז זה צריך 3 דיינים. עיבור השנה, כן, שבאים לעבר את השנה, להוסיף עוד חודש, היום יש לנו לוח קבוע, אבל בזמנם היו קובעים את זה על פי העונות, על פי התבואות, כמה הן גדלות. אז עיבור השנה, המשנה אומרת ב3, דברי רבי מאיר, משום רבן שמעון גמליאל אומר, ב3 מתחילים, וב5 נושאים ונותנין, וגומרים ב7. ואם גמרו ב3 מעוברת, כאן אומר שיש תהליך שזה הולך וגדל. אבל מתחילים, 3 מתחילים, ה3 האלה דנים ביניהם ואומרים, האם יש צורך לדון בעיבור השנה, או שהשנה הזאת אין בכלל מה לדון והשנה ממשיכה כרגיל. אם הם רואים שיש צורך לדון, אז ב5 נושאים ונותנים, מוסיפים עוד 2 דיינים ומנהלים את הדיון הזה ב5 דיינים, ואם הם מגיעים למסקנה שבאמת צריך לעבר את השנה, הם מוסיפים עוד 2 דיינים רק לביקורת, באמת שההחלטה הזאת, בכל זאת מדובר על החלטה יותר משמעותית, וגומרים את זה ב7 דיינים. כתוב, אם גמרו ב3 מעוברת, כי בסוף בדיעבד הדין שזה הוא כמו דין של עיבור החודש. אז באמת שיהיה לעילוי נשמתו, אנחנו משתדלים להמשיך פה בדרך שהוא הנחיל, ושישר כוח על האירוע. יישר כוח, תודה. אני מתכבד להזמין את הרב יצחק כהן, בבקשה. ברשותכם, מוריי ורבותיי, אם אני אומר את כל מה שיש לי לומר, אנחנו נשאר כאן כל הלילה. בית הכנסת הוקם על ידי דומני 3 אנשים. חיים, משפחת פסטרנק, נכון אבא, ויעקב לשם. והם, בבקשה? ויצחק קלר, נכון מאוד, ויצחק קלר. כולם מנוחתם עדן. ועבדו קשה מאוד והקימו את בית הכנסת, וכל אחד ואחד מהחבורה הזאת נטל על עצמו איזשהו תפקיד במסגרת של בניית בית הכנסת, גם בצד החומרי וגם בצד הרוחני. חיים, מעבר לכל הדברים האחרים שהוא עשה, היה מופקד או הפקיד את עצמו לעסוק בשיעורי התורה שבבית הכנסת. ואני לפחות יכול להעיד שהרבה מאוד פעמים שהיו לי סיבות לפעמים טובות ולפעמים לא כל כך טובות, שרציתי להפסיק את הלימוד בבית הכנסת, מי שלא נתן לי להפסיק ללמד פה זה היה חיים. אתה זוכר, כן? למדנו פה דומני 40 שנה או 30 שנה, כמעט מאז הקמת בית הכנסת, הרבה שנים, והיו כל מיני נסיבות במשך החיים, אדם רוצה להחליף, הוא לא אפשר לי את זה. הוא לא אפשר לי את זה, וזה ייאמר לזכותו, שאהבת התורה שלו הייתה גדולה, והוא עסק הרבה מאוד בנושא הזה. אהבת תורה ויראת שמיים. היו בשני התכונות הללו של אהבת תורה ויראת שמיים.
ואני רוצה ברשותכם אנקדוטה אחת לספר על חיים באהבת התורה ויראת שמיים. ואני אתחיל בפרק ראשון בתהילים. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצים לא ישב. אפשר להגיד זה בהחלט על חיים. כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. והיה כעץ שתול על פלגי מים. זה השכר שלו? כך לכאורה. וההמשך, לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. כלומר, מה טיבו של האדם הצדיק? לא הלך בעצת רשעים, לא עמד מושב לצים וכו'. ותורת השם בחפצו, תורתו יגיע יומם ולילה, ואז מה? והיה כעץ שתול, הוא יהיה מבורך במים. כך בדרך כלל מפרשים כל הפרשנים. ואני חושב שזה לא נכון. אלא, והיה כעץ שתול על פלגי מים, זה הפעולות שלו. כלומר, המשך תיאור פעולותיו של האדם. בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה, והוא במעשיו דומה למה? לעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו. כלומר, טיבו של הצדיק הזה שהוא נותן פרי, שהוא דואג לכך שהדברים שיעשו ויהיה להם פירות בהמשך. ולכן עליהו לא ייבול, וכל אשר יעשה, כל מה שהוא עושה, מצליח. זה תיאור מעשיו ולא שכרו. כך צריך לקרוא. בניגוד למי? בניגוד לרשע. לא כן הרשעים, איך מעשיהם, למה הם מדומים? כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, אין שום ערך למה שהם עשו. ואפשר בהחלט לומר על חיים שכל מה שהוא עשה הצליח במובן זה שהוא מסר את עצמו והשתדל בכל מיני תחומים ועלה הדבר בידו. ואני רוצה, אמרו לי לקצר ואני מקצר, ואני רוצה לספר לכם סיפור. הרבה שנים, אני לא יודע אם הילדים אפילו יודעים את זה, הייתה לו איזושהי בעיה הוא עסק בכל מיני עניינים כספיים עם מישהו, ומישהו רימה אותו. והוא היה במצב קשה מאוד, קשה מאוד מאוד. מכיוון שהיינו חברים טובים, ואני כל כך שמחתי להיות חבר שלו, והחברות הזאת המשיכה ממש עד כמעט ימיו האחרונים. השתדלתי הרבה מאוד לבקר אותו גם בבקשה? בנווה הורים, כן. נתנו חברות. אז באחד הימים הוא סיפר לי על הקושי הזה. הוא היה במצוקה גדולה מאוד. מה עושים? אדם מתנה את צרותיו, מספר מה שקרה. מה כל אחד מאיתנו היה אומר לו? אמרתי לו, ישועת השם כהרף עין. מתוך עידוד לנסות לעודד אותו שישועת השם כהרף עין. כעבור, לא עבר זמן רב, הוא בא אליי הביתה. הוא אומר לי, הרב, צדקת. מה זה צדקת? אמרת לי שישועת השם כהרף עין, ואני האמנתי בזה, ובאמת ישועת השם הגיעה. בכל אותו קושי שהוא התנסה בו, חלף ועבר מן העולם. הוא לקח את הדברים שאני אמרתי לו, שישועת השם כהרף עין, ואני מודה ומתוודה שאמרתי לו את זה מתוך רצון לעודד ולחזק אותו, ולא חשבתי שאמירה שלי יש לה איזושהי השפעה. והוא לקח את זה כל כך ברצינות, בתמימות. ואני
היה בטוח שישועת השם כהרף עין, זה הייתה מכיוון שהוא האמין בכך שישועת השם כהרף עין. זה מעיד על אישיותו, על אהבת התורה שלו, על יראת השמיים שלו. שמשפט ככה בנאלי כזה, הופך להיות אצלו תמרור בחיים. ומנוף להצלחה. לא רבים חיים כך. וזה דבר שבהחלט אפיין את חיים למשך כל מה שהוא עשה. אם זה בהקמת בית הכנסת, אחר כך כל הנושא של לימוד לקריאה בתורה שהוא עשה, לא יודע, אתם ספרתם במשפחה כמה ילדים הוא לימד, זה. ולאחר מכן את הקטנים, וכל דבר שהוא עשה היה באמת מתוך אהבת תורה ויראת שמיים. יכולתי לספר עוד הרבה סיפורים, אבל כפי שאמרתי לך, אני מקצר, אבל החוויה הזאת שהייתה לי, האמונה התמימה הזו, וההרגשה שהנה, הכל, אם האדם מאמין, ישועת השם מגיעה, והוא היה בטוח שאומנם כך הדבר, זה דבר לא פשוט באמונה. וזכרו כל הזמן מלווה אותנו. אנחנו מזכירים אותו, מדברים עליו, זוכרים אירועים שונים. עברנו הרבה יחד, וממשיכים ללכת איתו. בדרכו, באמונתו, בחוויות שהיו לנו, המשפחות היו לנו מאוד מאוד קרובים. וזכותו תעמוד לנו, לעם ישראל, לכולם. שתהיה לנו שנה טובה, והשם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אני רק אגיד שבחרנו כמה שירים בזכות הסיפור הזה. שאלתי את בני, איזה שיר אתה זוכר מאבא? שקשור לבית כנסת. ובני זכר את השיר הזה, אני לא זכרתי אותו. ביוד שאין אותו ברינת ישראל. מה? מה אתה? ביוד שאין אותו ברינת ישראל. אתה יודע, אפשר את זה פה והיינו צריכים להבין איפה הוא שר את זה, איפה המילים. מי שזוכר מוזמן. להזמין את דב קאנר, בבקשה.
יש פה רק הערה חשובה, שאיציק קלר לימד את זה כמה. חשוב להגיד את זה. ומי שלא גדל על רינת ישראל מצא את זה בסידורים שלו לפני זה. אז קודם כל אני רוצה להודות למשפחה על הזכות וההזדמנות לומר מילים לזכרו של חיים ז"ל. כפי שנאמר וכפי שאנחנו יודעים, חיים היה חבר בקבוצה מייסדת של אוהל שי, מנהיג בקהילה ועמוד התווך של הקהילה במשך עשרות שנים. ומטבע הדברים אני מתייחס לחיים, איש הקהילה, בלי להעמיד כמובן בהצלחותיו, בעיסוקיו השונים, ובלי להתעלם מהמשפחה לתפארת שהוא הקים יחד עם זהבה, זיכרונה לברכה. על הפסוק הראשון בפרשת השבוע, נוח איש צדיק, אומר המדרש רבה, זה מתחבר קצת, מביא את הפסוק במשלי, פרי צדיק עץ החיים, שפירותיו של צדיק מצוות ומעשים טובים. לאורך הדרך חיים ז"ל צבר אין סוף מצוות ומעשים טובים למען הקהילה הזאת, למען אוהל שי, פרויקטי בנייה במיניהם, גיוס כספים להקמת בית הכנסת, גיוס כספים אחר כך למטרות אחרות, הבאת ספר תורה מליברפול, שיעורים בטעמי המקרא, גם לבני מצווה, גם לגברים, וגם הייתה עונה אחת חוג לנשים, שאני זוכר, שהוא לימד טעמי מקרא. כמובן חברות בהנהלות אוהל שי, חברויות הולכות ונשנות וחוזרות, וכפי שנאמר גם קודם, הוא היה כמובן אותו מנהיג גם כשהוא לא היה בוועד וגם כשהוא היה בוועד. בעל תפילה בימים נוראים ועוד כהנה וכהנה, והזמן לא מאפשר למנות את כל הדברים. הוא פתח לנו צוהר לחלק מהפרטים בנושאים האלה בחוברת שהוא כתב על השנים הראשונות של קהילת אוהל שי, ושם הוא מזכיר חלק מהדברים. אני רוצה להתמקד לא ברשימת המעשים, אלא יותר בקווים לדמותו. אז קודם כל, קיים פרדוקס ידוע בעולם הפילוסופיה, שמשתעשים אליו בחוגים האוניברסיטאיים, בין היתר, מה קורה כשכוח שבלתי ניתן לעצירה פוגש חפץ שבלתי ניתן להזזה? מי מנצח? When an unstoppable force meets an immovable object. עכשיו, אנחנו לא נקלגס לפלפולים סביב השאלה הזאת, כי בעצם אפשר לסתור אותה במהותה, אבל אפשר בהחלט לקבוע שביקום של חיים ז"ל לא היה דבר כזה של חפץ שאי אפשר להזיז. פשוט לא היה דבר כזה. אוגרים כוח, מפעילים כוח, דוחפים, ובסוף החפץ זז, וזהו. וככה הוא בנה את בית הכנסת, וככה הוא ביצע פרויקטים אחרים, וככה הוא טיפח את הקהילה וקידם את הקהילה. וכמובן הוא סחף אנשים אחרים בכוח השכנוע הלא מועד שלו, הוא סחף אנשים אחריו. אני נזכר בתקופה שבדיוק סיימתי שנה לפני קדנציה בוועד, והוא ניסה לשכנע אותי עוד פעם להיות שנה אחרי, להצטרף לוועד שוב, ואני אמרתי לו, חיים, אני לחוץ בעבודה, אני לחוץ בבית, יש לי פה, יש לי שם, יש לי בעיות, והוא אומר לי, ככל שיש יותר משימות, הזמן מתרחב ומתרחב. יש לך יותר מסיבות, יש לך יותר זמן, לא פחות זמן. זה היה חיים. לא התקפלתי בשיחה הזאת, אבל זה היה קשה, זה אני יכול להגיד. חיים ביטא את עמדותיו ללא מורא, תמיד בצורה ברורה ביותר. ברגע שהוא דיבר, כל אחד מאיתנו הבין מהם עמדותיו לגבי הנושא הנידון. הוא היה איש של אמונה פנימית והכרה פנימית ברורות. חיים ז"ל תמיד דאג לחזק את הקהילה בצורה פעילה ויזומה, תוך כדי מאמצי שכנוע והסברה. אחד מהפיוטים בימים הנוראים, בתפילת מוסף, אני חושב שזה היה ויהיתי, הוא היה שר ללחן של שיר הפלמ"ח, לא? והיו כאלה ששאלו מה הקשר בין שיר הפלמ"ח לעולם הקדושה, ולמה לא איזה זמר חסידי או משהו, דברים קלאסיים יותר.
אז בימים למדנו שא' חיים למד את הדבר הזה מהרב נריה זצ"ל, שהוא בעצמו היה מתפלל עם הלחן הזה, ומטרתו הייתה לחזק ולהחדיר ולהשריש את הציונות בתוך התלמידים. וחיים למד את הדבר הזה כשהוא היה שם בכפר הרועה, והוא הביא את זה לכאן והוא אימץ גם את המטרה וגם את הביצוע כמובן, וזה היה חיים. בשנים האחרונות הוא ניסה להחדיר מנגינה חדשה לאין כאלוהינו, וכהרגלו הוא לא רק השתמש בזה בכל הזדמנות, וכידוע הוא התפלל הרבה, אלא הוא גם עשה לובינג, הוא הסתובב והסביר לכולם למה אחרי 30 שנה צריך לעבור למשהו חדש. ואם כוחותיו היו נשמרים, בסוף הוא היה מצליח לשכנע, אבל לא כוחותיו. אנחנו עכשיו בשבתות של נוח ואברהם אבינו, בעצם שבת של נוח ושבתות של אברהם אבינו. נוח היה פרויקטור, בנאי, הוא בנה תיבה, הוא בנה מזבח. חז"ל אבל אמרו למרות זאת שהוא היה פסיבי, הוא לא נלחם על דור המבול כמו שאברהם אבינו נלחם על אנשי סדום ועמורה וניסה לשכנע את הקדוש ברוך הוא שלא צריך להשמיד את סדום ועמורה. אברהם אבינו היוזם גם גייר אנשים והשאיר מורשת לדורות הבאים. אני חושב שניתן בהחלט לומר שישבה בתוכנו דמות מיוחדת, איש שעסק גם בפרויקטים הגדולים, גם בבנייה, וגם בערה בתוכו רוח לוהטת של עשייה ואכפתיות ויוזמה בכל הקשור לזירה הציבורית, ושאנו הקהילה התברכנו בפירותיו אלו לאורך השנים. יהי זכרו ברוך. אני אקריא ברשותכם דברים שכתב פרופסור מישל רבל לזכרו של חיים. זכיתי להיות חבר של חיים כמעט מיום היווסדה של קהילת אוהל שי. הוא היה פרנס בחסד עליון. במשך יותר מ-30 שנה למדנו בחברות התורה לפי סוד הקבלה. בבית הכנסת בחוג קטן ולפני קהל גדול, לפעמים בישיבת הרב אשלג בבני ברק ולבסוף בביתי ברחובות. חיים היה בא עם ג'רי סטנילג כל יום חמישי בערב ללמוד מהסולם של הרב אשלג זצ"ל ומכתבי גדולי החסידות על פרשת השבוע. אני מזכיר את החברותא עם חיים ועם ג'רי ז"ל בהקדמת ספרי פנים אל פנים, כותב מישל רבל, כי אלו היו רגעים של התעלות רוחנית שהשאירו בי רושם לעד. אהבתי את חיים, איש מתון ואיש ציבור, מנהיג אמיתי. יהי זכרו ברוך. סימקי? סמדר בבקשה. חלק מהדברים נאמרו לפניי, אבל אני אגש אליהם מהצד אז כמו שאמרנו, אמנם נפגשנו לכבד את אבא, אבל כמו שאמר רבי עקיבא, שלי ושלכם שלנו. אי אפשר בלי להזכיר את אמא שהייתה שותפה משמעותית בכל עשייה של אבא. לפני שנה היינו אמורים לציין את סוף שנת האבל במפגש פה באוהל שי. המלחמה שפרצה טרפה את הקלפים ונכנסנו לשנת אבל לאומית שלצערנו עדיין לא הסתיימה. ההרגשה שלי הייתה שמצד אחד עדיין לא סגרנו את שנת האבל על אבא, מצד שני איך אפשר להתאבל על אב זקן כאשר האובדן סביב כל כך קשה וקיצוני. במחשבות שעלו לי לקראת הערב הבנתי שאין תחרות באבל, וגם לאבא מגיע שיזכרו אותו והתגעגעו אליו, ולנו מגיע להתאבל על אבינו. אבא היה אדם מאוד דואלי ועל שתי פנים שונות, שעוצב והושפע מילדותו הקשה והמורכבת. מצד אחד היה אדם שנשאר קצת ילד, מאוד סוליסט, חרד לפרטיותו, ממש נלחם שלא להשתייך לשום מחנה, ומן הצד השני אדם חם, כריזמטי, אוהב קהל, קהילתי, חבר טוב ונאמן. מצד אחד מאוד ליברלי ומתקדם יחסית לדורו, גם מבחינה דתית וגם מבחינה חינוכית.
ומהצד השני, התפילות והלימוד הקבוע ובית הכנסת היו עניין מאוד חשוב ומרכזי. בשנים בהן נסע הרבה לחול ולפני הולדת גוגל, בכל פעם שהגיע לאיזה יעד, דבר ראשון הסתובב וחקר איפה יש בית כנסת, והלך לתפילות שבת במסירות נפש, בכל מזג אוויר, בשלג, בגשם, גם אם היה מדובר בהליכה של קילומטרים רבים. אבא חבר לצוות ההקמה של אוהל שי, ומאז בית הכנסת הפך למשפחה גם עבורנו. הוא השקיע את כל זמנו הפנוי יחד עם הצוות, בכל פרט ופרט בתכנון בית הכנסת. אני זוכרת שיחות ארוכות לתוך הלילה, איך יהיה נוח, איך יהיה יפה, איך ייראו השירותים, ועד לפרטים הקטנים ביותר, החורים והגובה של המחיצה, צבע החלונות וכו'. ומאז הוא ואוהל שי היו אחד במשך עשרות שנים. גם בשבילנו הילדים שסוג של חלקנו חלון משותף עם בית הכנסת. הוא הפך להיות חלק בלתי נפרד מהמשפחה. אבא עבד מאוד קשה כל השנים, אך תמיד מצא זמן לעשייה ולהתנדבות. בבית הכנסת, בבעל הבית, לימוד ילדי בר מצווה, וגם לאחר שפרש עסק בהנצחת השואה בבתי ספר, בהתנדבות ולימוד ילדים מתקשים בבתי הספר וכו'. כמו כל דבר שלקח על עצמו, התמיד ועשה את זה במסירות וחריצות. השנים האחרונות לחייו היו מלאות אתגרים לא פשוטים, ועדיין האישיות המיוחדת שלו בלטה, הוא הצליח להתחבב על כל מי שפגש אותו. אנחנו הרגשנו שדווקא בשנים שהיו בהם פחות חוזק פיזי ופחות מילים, הקשר הזדקק וזכינו לקבל ולתת אהבה. לא מובן מאליו שגם אחרי 6 שנים שאבא כבר לא בבית, עדיין הוא זכור ואהוב. אנחנו כל כך נרגשים ונפעמים מהודעות שעדיין מגיעות אלינו מדי פעם, והתרגשנו מחברי הקהילה והחברים שעשו מאמץ והגיעו לבקר אותו בירושלים ושימחו אותו גם שלא תמיד היה ניכר עליו. אנו מודים לקהילה שזוכרת את אבא. תודה רבה על השותפות בארגון הערב עבור אבא, זה בטח היה דבר משמעותי ביותר בשבילו. ובשבילנו, פיסה מאבא שעדיין קיימת. שנה טובה ובשורות טובות. יש שיר או אין שיר? חמור עשך ותביס אני לא יודע להכין, אף פעם לא ידעתי להכין ולכתוב דברים, אלא אין לי מסוגלות לזה, אבל תוך כדי שאני מקשיב, אז קודם כל אני רוצה להגיד שביום שאבא, ביום היורצייט של אבא, או למחרת, המלחין האגדי והמנצח של פרחי לונדון נפטר, יגאל צליק. בפרחי לונדון נכנסו לתפילות של אבא בלי הרף, זאת אומרת כל המנגינות נכנסו פנימה לא היה אצלנו בבית יום שישי או מוצאי שבת בלי שבסטריאו הגדול שלנו שאבא דאג לקנות בקול גדול, שאני חושב שבבניין שמעו אותו,
היה שם את השירה לשם בחיי. אז היה לנו חשוב להביא את יגאל צליק לפה גם כן, שזה חלק מאבא וחלק מהתפילות. אני שמעתי את דוב שדיבר, איפה דוב? דוב דיבר על הכוח שפוגש, אני רוצה להגיד שבאמת לא היה פה כוח עוצר. זאת אומרת, אני חושב שהקהילה הזאת, גם מתאים לשיר של הסיום, אני חושב שהקהילה הזאת, אני לא יודע מה קורה בפיזיקה, נראה לי שיש איזה פיצוץ בסוף, כאילו. אבל פה לא, זה לא קרה, נראה לי שזה לא קרה. אני גם יודע שאבא ידע לסגת, מדברים קצת אני ראיתי אותו בעיניים, לפעמים מוותר ויוצא ממנו האוויר על כל מיני דברים. אני אומר, כילד ראיתי ממש, אתם יודעים, הייתי קטנצ'יק, אבל ראיתי ממש איך הוא עשה בפשרות בתוך הקהילה. ראיתי איך הוא מתנהל בין הרב קוק לקהילה ומטייל שם באמצע, זה היה מאוד מיוחד. זאת אומרת, אני אומר, הוא באמת היה עם המון כוח, אבל גם מאוד היה לו חשוב, ככה נראה לי, היה לו מאוד חשוב שיש שלום. אני צודק או לא? מה? זה נכון? אז אני חושב שהקהילה הזאת, אני חושב שכולנו מתרגשים להיות פה, כי הקהילה הזאת היא קיבלה את הכוח שלו ברכות. היא לא קיבלה אותו בהתנגשות. היא ידעה לתת לאיש הזה להפעיל את הכוח, ולא לסמן לו שלא יפעיל את הכוח. וזה דבר מיוחד מאוד, וזה בעצם נתן לו מקום, זה מה שנתן לו מקום פה. אז תודה לכולם, ונראה לי שהשיר האחרון של פרחי, למען החי, הוא הכי מתאים לקשר. תודה לכולם. מה? לא, אנחנו עם למען החי של פרחי. אנחנו לקראת סיום, סיפור קצר. השיר ששרנו קודם, חמול, חמול על מעשיך, זה לא היה כזה פשוט. כי חיים, אתם יודעים, היה שליח ציבור. והייתה איזו שנה, שהיינו פה בראש השנה, והוא אמר את חמול בלי המנגינה. כמו שהוא עשה כל שנה. אבל אז נכנסה המנגינה הזו. וחיים כבר לא היה איש צעיר. ואנחנו החלטנו בשבת, לדעתי זה היה שבת שבין ראש שנה ליום כיפור, אולי שבת לפני, לא זוכר בדיוק, אבל כנראה
החלטנו שאנחנו מלמדים אותו את חמול. תקשיבו, זה לא היה פשוט. אתם פה הבנתם שיש כאן דמות שאין מי שיעצור אותה, אבל לגרום לעצמו לשנות משהו, זה היה לא פשוט. ושרנו את השיר הזה לא מעט בארוחות סעודות השבת, ואני הייתי בטוח שהוא לא הולך עם זה ליום כיפור, שהוא לא מביא את זה לפה ביום כיפור, אין סיכוי, ראיתי שזה לא, משהו לא מסתדר. והוא הכניס את זה. ואז אמרתי, וואו, איזה דמות. אז כמו שהבנתם הערב, אנחנו לקראת סיום, חיים היה דמות מדהימה, הוא היה דמות של גם וגם, וגם. אני לא מכיר הרבה אנשים, אני לא מכיר אף אחד, שהוא גם שליח ציבור בימים נוראים וגם בעל תוקע. זה שתי שפות שונות. חיים ידע לעשות מהכל שפה אחת. היה לו לב חם, אדיר, לב של חיים. הוא היה גם אבא לילדים שלו, וגם חותן, אבל גם אבא. אני הרגשתי שהוא אבא שלי, שזה מדהים, ממש מההתחלה. והוא אהב את זהבה, והוא אהב אנשים, והוא אהב את התלמידים שלו, את בית הכנסת, ואת המשפחה שלו. היה איש מלא בלב רחב ובאהבה גדולה לחיים. והיה בו חום אמיתי, חיים ממש מתוך השם, חום אמיתי. מי שזוכר את לחיצות היד שלו. היה לו חום בלחיצת יד, כל כך מתגעגע. ולחיבוקים שלו. ולחיוכים המדהימים שלו שאומרים, לך על זה. בלי הרבה מילים. חיים, אנחנו מתגעגעים. יהי זכרך ברוך. תודה רבה לכל מי שבא. שנה טובה ובשורות טובות.